אני כ-HR, ברגע שאני יודעת שיש לי שותף כמו יוזמטק, אז אני יודעת שאני בידיים טובות. אני אומרת להם את הצרכים, אני אומרת להם את הכאבי בטן, אבל מי שמוביל את הפרויקט הזה, זה לגמרי הם עד לנקודת ההצלחה. שמי עדי פרח. ואני דירקטורית HR בחברת קלינץ'. וחברת קלינץ' זו חברת תוכנה בתחום הפרסום הדיגיטלי. אנחנו עוזרים לברנדים גדולים ולסוכנויות לייעל את הקמפיינים השיווקיים שלהם בצורה הטובה ביותר. אז קודם כל רצינו חברה ישראלית שתבין אותנו ואת הצרכים שלנו ותעזור לנו באחד הכאבים, זאת אומרת לגייס אנשים טובים במקצועות הטכנולוגיים שלא יושבים בארץ אלא נמצאים בחול. למה? כדי להוזיל עלויות. יוזמטק מבחינתנו נותנים פתרון הוליסטי. כל מה שקשור בנושא הגיוס עצמו, כל תהליך הגיוס, כל מציאת המועמדים, התאמת המועמדים בדיוק לפרופיל המשרה שאנחנו שמנו להם על השולחן, וכמובן בזמן יחסית קצר. גיוס בארץ של אנשי בקאנד למשל יכול להגיע גם לחצי שנה. גיוס דרך יוזמטק אנחנו עשינו בחודש. העלות של עובד ביוזמטק לעומת עובד שהוא לוקלי ישראלי זה כמעט 40%. יחד עם זאת, אותו עובד שמגיע דרך חברת יוזמטק הוא חלק מכלל העובדים. אין שום הפרדה בין עובדי יוזמטק לבין עובדי קלינץ'. אז ביוזמטק יש לנו לגמרי שותפות, אנחנו הולכים יד ביד. הם שותפים לכל דבר, הם עושים את הרעיונות HR, הם גם מטפלים באותם המועמדים ודואגים שהמועמדים האלה יהיו איתנו, ולא גם הם יתפתו ללכת ללקוחות אחרים. אז הם איתנו שותפים מלאים מההתחלה וממש עד השלב הסופי שאותו או אותה מועמדת נקלטים לחברה. נכון להיום בקלינץ' יש 6 עובדים דרך יוזמטק, שאותם 6 עובדים נקלטו במהלך 3 שנים האחרונות. האיכות והמקצועיות שלהם זה משהו שאנחנו לא, זה משהו שהוא לא מבוטל. אנחנו תמיד שמים על זה דגש, והם הוכיחו את עצמם בתחילת הדרך, ואנחנו ממשיכים להכשיר אותם, והם עובדים ממש מוכשרים. עצם זה שגם מגיעים מתרבויות אחרות ומביאים את האני שלהם, גם בשפת הפיתוח, בשפה שלהם, אני חושבת שזה רק מעשיר כל אחד מחברי הצוות פה. כל חברת תוכנה שרוצה להגדיל את כוח העבודה שלה, בין אם זה בארץ ובין אם זה בחול, בהקמת צוותים, רומא ויוזמטק, זו הכתובת.